בליבי בקשה שנייה, כובע היה לאונייה, ומיד הוא קופץ מראשי לים, ואני מפליגה בו בכל העולם, לאיים רחוקים לארץ זרה, נוסעת הלוך בחזרה, ואיש לא יבין ואיש לא ידע, כי נוסעת בים ילדה לבדה. ואם יהיה לי בים עצוב, אומר לכובע הביתה שוב, תבוא לביתי ומכל המדינות לכל חבריי אביא מתנות. כל הימים חולמת אני על כובע קסמים, אבל איפה, אבל אי בזה אפשר להשיג כובע כזה? את אבא ואמא לא אשאל, כי הגדולים